Make the ground shake. מה קורה חבר'ה? כאן דה גיימינג פוקס, והיום עשיתי מיד עוד סרטון של אתר מאוד מטומטם שפשוט מוביל לכם לאתרים שעכשיו תראו את זה כתוב פה, קח אותי לאתר מטומטם מאוד, פירוש שלי. בואו נלחץ פליז not with it. really nigga. טוב, מספר 2, נעשה 5. בפינגר דיל איתי. פינגר! למה? פינגר! למה? לא, זה מגניב. לא, סרטון... משהו שיהיה לי... זה אני עושה. סלואו מושן. בוא נראה את זה בסלואו מושן. סתם, נמאסתי מהסנפה. יאללה. 4, נעשה 10. היי! מגניב. היי! מנגו, הדבר הכי טעים שקיים בתולדות האנושות. אני שונא מנגו. יאללה, סטנגרינג ביוטי מסטר. אני אוהב אותך. כל כך כואב באוזניים עם מלא. get lucky. וואו, כמו שאתם רואים יש פה דברים הכי מטומטמים. דארק סידר. אוקיי, בי. גיימינג. אופסי. טוב, לא משנה, יש פה ברגוזים! פיקסל. יש לי פה מקום טוב. אוקיי, וואו. טוב, אז נעשה עוד 2 אחרונים, לא יודע מה, קולקשן of קמפוס. רואים? סרטון אחד כבר יצא מהעמדו. אחרון. עשיתי דמפה. טוב, אין לי כוח לראות את זה. והאחרון להיום. אוקיי אנשים, אני סיימתי פה, יש לי סיוטים. רואים? לא רק אנשים יכולים להיות מסטולים. או אינטגרציה קליפ. אוקיי, אז מקווה שנהנתם. את הקישור לאתר אני אביא בתגובות. לייק, סאב. יאללה ביי!